אז חברים, נעים מאוד. אני אבי צדקה, הבעלים של דוקטור לינקדין. אני אגיד כמה מילים בהמשך על מה זה לינקדין ולמי זה מתאים, או מה זה הפלטפורמה הזאת. אוקיי, אני אסביר על זה. אני כן רוצה להתייחס לשאלות שיש פה. אני חושב שזה שאלות מאוד מאוד ממקדות. אז תודה רבה שרית ובכלל על המפגש האליפות הזה. אני אתחיל עם מה מכשיר אותי לעשות את מה שאני עושה. תראו, אני היום עשור כנותן שירותי לינקדין. אוקיי, עשור בתחום הזה, למעשה מהחלוצים בארץ שנותנים שירותי לינקדין. אוקיי, אנחנו במשך השנים עבדנו עם בנק הפועלים, עם IBI למי שמכיר, עם שטראוס, עם אלקטרה, עם BDO, מי שמכיר, הפירמה של רואי חשבון, באמת עם חברות מהגדולות בשוק, ונותנים להם שירותי לינקדין. מה זאת אומרת שירותי לינקדין? זה אומר בניית פרופילים, זה אומר הקמה של דפים, זה אומר אוטומציה, זה אומר קידום ממומן, זה אומר עוד הרבה דברים, משימות מיוחדות שקשורות בלינקדין. ואני רוצה שנייה להתייחס למילה הזאת שנקראת מומחה. בדיוק השבוע חברה טובה שלי הייתה ברדיו החברתי, והיא אמרה, תשמע, מה זה מומחה? אני פחות אוהב להשתמש במילה הזאת, וזה לא מילה שמתאימה לכולם ובכל תחום, כן להגיד מומחה, כן לא להגיד מומחה. אז יש בעיקר במילה הזאת שתי דעות מאוד חזקות שרצות כל הזמן. דעה אחת אומרת שמומחה זה תמיד יחסי. זאת אומרת, אם אני עכשיו יודע חיבור וחיסור, אז אני יכול ללמד מישהו חיבור וחיסור, ולמעשה אני מומחה לזה. זה לא אומר שאני מומחה למתמטיקה. אוקיי, או כפל, לא. תמיד יש איזה שהם רמות. ויש עוד איזושהי הנחה שקיימת, שאומרת שמומחה זה מישהו שאי אפשר להתחיל אותו. מומחה זה מישהו שתייעץ לו בהרצאה, זה מישהו שתקבל ממנו שירות, זה מישהו שתסמוך עליו, ואין דבר כזה שיהיה לו תקלה שהוא לא ידע לצאת ממנה. או שמשהו שהוא לא ידע לעשות, או שהוא לא ידע לבדוק בדיוק. פתרון לכל בעיה. פתרון לכל בעיה, וזה למעשה משהו שאני יותר מתחבר אליו, כמומחה לינקדין, כמומחה לפלטפורמה הזאת, אבל אנחנו נותנים שירותים בכל האספקטים של לינקדין. למה דווקא אתם? למה דווקא אנחנו? אני חושב שזה לא רק העניין של הניסיון, זה גם העניין של מי הבן אדם. מעבר למתן השירותים, יש גם את המתן של ההדרכה. אני מאוד בעד שאנשים יבואו ויגידו, וואלה, יש לי זמן, אני רוצה אני לעשות את זה. עזוב, למה זה, הבנתי שאתה רוצה לחסוך לי זמן וזה. בוא, אני רוצה לאף, כי אני רוצה לתפעל. אז אנשים שכבר יש להם נוחות דיגיטלית, ורוצים כן לייעל את כל התהליכים ולעשות את זה בעצמם, כי בפייסבוק הם עושים את זה למשל בעצמם, או באינסטגרם, אנחנו בעלי עסקים, אנחנו יודעים מה זה, אנחנו חיים את הדיגיטל, אז גם בפן הזה אני מאוד מאוד מוביל, בסדר, כאילו דוקטור לינקדין, אני זה אנחנו, יש לנו צוות, מרצה גם בחברות, גם באקדמיה, בכל הארץ, טכניון, אוניברסיטת תל אביב, בר אילן, בן גוריון, מכלל למינהל, אונו, ועוד מוסדות אקדמיה שאני מרצה בהם על לינקדין, אוקיי, גם חיפוש עבודה, גם עסקים. ומיתוג, מה עוד נשאר לנו פה? איזה שירותים אנו מעניקים, אני חושב שאני עניתי על זה. יש משהו ספציפי שאתם עומדים עליו כרגע, איזשהו פרויקט? יש, יש לזה פרויקט ממש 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 גדול. זה פרויקט של עמותה שהיא, לא יודע, אנשים אפילו לא יודעים שיש עמותה כזאת, יש עמותה כזאת שנקראת ידידי הטכניון בישראל. יש את הטכניון, ויש את ידידי הטכניון בישראל, לא משנה כמה שהטכניון זה כאילו יש להם כסף וזה, יש גם את, כמו עמותה כזאת שהיא מארגנת תרומות למבנים ולדברים כאלה ולקשרים, כן. זה גם הפרצות שאני עשיתי. אז הם עושים פשוט קמפיין עצום, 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 עצום בלינקדין, תקציבים מטורפים, להביא עוד תרומות בארץ, בעולם, כן. כן, דברים מטורפים, אז זה ככה משהו ממש מהימים האחרונים, משהו שהוא סופר מעניין, סופר מרגש וכיפי לעשות אותו. עצת זהב. אגב, איך זה קשור לטכניון? אתם נותנים כאילו שירות לילדי הטכניון? לא, אנחנו למעשה עושים שם כמה דברים. מעניין, כי הבן שלי לומד שם עכשיו. די, איזה יפה, זה יכול להיות שהוא מכיר אותי. אנחנו היום, מה שאנחנו עושים שם ספציפית זה ניהול הקידום הממומן בלינקדין. זה אחד, שתיים, אנחנו מקימים גם עוד איזשהו דף, עושים שם כל מיני שהם קמפיינים, מחלקים את זה. פרויקט ממש לטווח ארוך. שירוץ לכל 2023. צד זהב, תראו, בגדול, אני מאוד בעד נוחות דיגיטלית. אני חושב שכולם פה יודעים כאילו מה זה נוחות דיגיטלית. אתה אומר מישהו שאין לו אתר, אין לו דף פייסבוק, אין לו, אין דבר כזה. אוקיי, אני חושב שזה פשוט עניין של דיוק. אבל אני חושב שצד זהב, מבחינתי, זה מי שכבר יש לו נוחות דיגיטלית, להביא אותה גם ללינקדין. אוקיי, גם ללינקדין. זאת אומרת, לא משנה במה אני עושה. אני חושב, אני, לדוגמה, עריכת דין. עריכת דין, חד משמעית, כן. לי נתר וזה. וואו, וואו, סירי, אני בעלם. ואני, שתדעי לך, רציתי להגיד לחפש אותך.
ברוך השם, הוא עולה יופי. זה קידום אולד סקול, אין יותר טוב מזה. אולד סקול, אני אומר לך, זה כאילו, זה מה שהחזיק לי את העסק, כאילו, זה חד משמעית, נכון? אצלי לקוח מביא שניים ושניים מביאים, רק ככה. זה הכי טוב. 28 שנה אני עובדת ככה. זה מטורף. בלי אתר, בלי זה, בלי זה. זה מטורף, זה אנשים ששמם הולך לפניהם. זה מעולה, אין, טוב שם משמן טוב, אין, זה חד משמעית. זה אחד הדברים הכי טובים שלי. אני הייתי עובד עם פקסים, אז אני יודע מה זה. אני 28 שנה. לא, אני... למה? יש עדיין מקומות שעובדים. עדיין עובדים עם פקס. עד שאני למדתי, הוא הופך להיות דיגיטלי, אבל... דרך קישור לתת, כן, אבל עדיין עובדים עם פקס. חד משמעית, כן. אז לצד זהב למעשה זה להגיע לקהל יעד תמיד נוסף. אוקיי, אם אנחנו מדברים נגיד על לינקדין או פייסבוק או אינסטגרם, להגיע לקהל יעד נוסף, זה כל העניין שהוא רלוונטי. אוקיי, זה האינטרס למעשה, למה זה שאני ממליץ להיכנס ללינקדין או בכלל לעוד פלטפורמות. זאת אומרת, אם אני כבר נמצא בפייסבוק, אולי שווה לי כן אינסטגרם או טיק טוק, וגם זה צריך לדעת איך לעשות, ועם אסטרטגיה כמובן. מילות סיכום, איך לשמור איתנו על קשר, מילות סיכום, אני מקווה שסיכמתי את הכל. איך לשמור אותנו על קשר, היום אפשר למצוא אותנו בגוגל, לרשום פשוט דוקטור לינקדין, או בפייסבוק, או ביוטיוב, או בלינקדין מן הסתם. וזהו בגדול. תודה רבה. כן. עכשיו יש קידום מאוד חזק לסרטונים. נכון, בטח. סרטונים ללינקדין. צריכים עריכה אחרת, צריכים פורמט אחר, מעבר לאיכות. שאלה מצוינת. שאלה מעולה, תראה, לינקדין היא הפלטפורמה שהכי דומה לפייסבוק. הכי דומה לפייסבוק. סרטון שיש לך שהוא אותה מידות של פייסבוק, לא שאני גם ממליץ, גם מבחינת הקריאייטיב בכלל, ולא רק סרטונים, יכול לעבוד חד משמעית גם בלינקדין עם אותה מידות. אולי שפה קצת אחרת, אם אנחנו, אתה יודע, כבר עושים את הסרטון, אז אולי נדבר שפה קצת אחרת, עדיין זה יכול לעבוד. זה בעיקר B2B. בדיוק, כן, B2B, או כאילו לקוחות שהם אולי יותר מנכ"לים, יותר מנהלים. בגלל זה גם האתר צריך להיות יותר רשמי, יותר מהר. זה יכול יותר, כן, יותר פיין, מקצועי כזה, רק שעדיין זה יכול, לעבוד. כי עדיין יש מקום כאילו לעוד אחד. אם אני עכשיו אני פונה לבעל עסק, אז אני כן מצפה שהוא יהיה, שהוא יביא את עצמו. אוקיי, זה המיתוג שלו. זהו, תודה, תודה רבה.